זה היה טירוף מה שקרה פה, כן? תודה. תודה רבה. אה, וואי, אני צריך גם פלייטים. אני מזדיין, אחי. לא, אחי, זה המשחק... המשחק השלישי שלי בוורזון, זה מה שזה. אני לא טוב בחרה הזה, אתה יודע. או, תקשיב, יש מישהו יבוא לפה לזה. אתה לא רואה? לאינטל. בטח. עשה, הנה, אנחנו בבעיה. חכה, חכה, אני עולה, אני... אה, הנה, אני רואה אותו. פאק יו! או, הוא דרס אותי הבן זונה! יו! כן. איך הוא טיפס עד לשם? מה זה ארבע על ארבע? יא, כן. תקשיב, הוא טיפס. איי, לא ציפיתי שיהיה לכזה גובה. כן, דני. יש לך, אין לך מספיק כסף, אנחנו צריכים... אה, אין לב... אבל זה... צחקו. לא. כן, אני רואה אותו. הוא פה. גם לא יש סנייפר. הנה הוא. טוב, יאללה, בוא לבייס סטיישן, קוסומו. הייתי אומר, תורידו אותו קוד. אני רואה. תיקח טיפה שמאלה איתו עם התנועה שלו, מה אתה מניח פה? יפה, יפה. מסוק עליכם. ירד מסוק עליכם. מאחוריך, מאחוריך, אתה רואה את המסוק? הנה, הנה. דני, בוא. בוא נלך להביא אותו. זה פלייטים בינתיים. כן. אוי. יש לי בעיה בגלגל. אין לי גלגל. מולך. אה, זה... אוי, חשבתי שזה... כן, לא רואים. דאמצה. אתה רוצה לקנה UAV? יש לי לא מספיק. Out of stock. אתם רואים נשקים, אתם רואים משהו? פה, יש פה מלא. איפה? בואו תקנו כסף. בואו תקנו כסף, מה היה? קח כסף. מה לקחת? מה לקנות? אה, אני יכול לקנות. נשק, נכון. צודק. דני, זה לא עובד ככה. מי זה יהיה נותנו? הבנתי עליך. יותר מייט, אני אוהב. אין פה כלום.
בוא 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 נלך, יש פה אוטו ובוא ניקח וניסע. מה זה דרסתי? את אמא שלו דרסתי. מה זה? יאללה. אוקיי. יאללה, טיאס, בוא. רגע, רגע, אני מגיע. סע. זה לא יפה. אנחנו באמצע של הזון. צריך רק ליצור איזושהי נקודה, לא? לאן אנחנו נוסעים? היי, לקחו את... טוב, בוא נלך לעשות סייף קראקר. טוב, אז נראה לי נעלה גובה, בוא נעלה גובה לפה. כן, כן. נכון. מי? וואי וואי, לא יודעות. דני, יש פה גאס מסק. איפה שאני? כן, הראפ טוב. וואלה. לא לא לא, ראשונים, ממש התחלנו לשחק לא מזמן. כאילו חברים וזה. דני, פתחתי UAV. וואו. כן כן, בואו. תעלה אותו באוויר. כן. יש! הרגתי אותו. תן לו, תן לו. הוא שבור, שבור. איזה חרא. איפה? הוא שמה? טוב, בסדר, הגאס ייקח אותו. יצא לפה. רגע, אני בא, אני בא, אני בא, אני בא. אוה. או, מאחוריי. וואו, מה הכיוון שלכם? כן, כן, ראיתי אותו. מאיפה הוא ירה עליי? מאחורה, מאחורה. The gas is merging. Expect contact.
מה זה? לא, הוא מת, אין שם. כן, כן. טוב, היה לנו גם מקדימה. הם התקדמו כנראה לכיוון הזון. הנה. וואו, שעה. וואו, איזה ירי. אני חוטף אחורה. הם שמה. פה נתקע לי הזה. כשאני מסתכל בסקופ, מצלף, זה איש לי לאגים של החיים. יש שם עוד. תעלה, תעלה, תעלה. נתי בו? Enemy movement. הלאה, לדחוף. הוא יצא. הוא שב... הוא נפל, נפל, נפל. זה סיין שלי. כן, לי... הרגנו אותם יפה. הלך הדבקתי אותו יפה. כן. הופה. וואו, מה זה? מה זה הדבר הזה? מולנו גם. כן. אני פלייטים. יפה, דה. אטיאס, אל תתרחק מאיתנו אתה. פה, פה, פה. וואו, בחלון, בחלון, בחלון. יואו. רגע, רגע, פה היה בחלון. אחד שעה על הגג מת, אבל לא יודע מה, אולי עוד אחד יש פה למטה, אבל אין לי כלום, אין לי איזה... עוד אחד כאן כאן, מאחורי זה הכחול. אני בא, אני בא, אני בא. לא! הרג אותי, כוס אימא שלו. איי איי איי. זהו, אטיאס, הוא מת, הוא מת. כן, אני יודע, אני יודע, אני יודע. תנה אותי. איזה באסה, אחי, איך התבאסתי.
יאללה, זריז, קח את הדברים שלך. לא, לא. איזה בסה. לא נורא. לא, הכל טוב, דני. אה, אחי, הכל טוב, לקחתי פה קצת אמו, קצת נשקים. יורים עליי. בוא נעלה. כן. וואי, יודעים איפה אנחנו, כן? בקצה של הגשר. פרסיז'ן, פרסיז'ן. דני, סימנתי לך. יש לנו אנשים פה בקצה של הגג. וואי. מפנקים אותנו. הנה, יש לנו פה גם. לגג. הגז is closing. שלושתנו, שניים. זהו, אנחנו מול אחד. אני גם יודע איפה הוא. פה. הנה, הוא רץ אליך, הוא פה. בוא נתפור אותו, אה, הוא הרג אותי. מה זה, הוא קופץ כמו בן זונה? מרים את עצמי. אין לי סלף. טיאס, אתה צריך להגיע אליי? נייס, אז הוא קיבל ווין איתנו. יופי של משחק. בכבוד. איזה שחקן הוא היה. מה?